והנה אנחנו פוגשים את חבר הכנסת גלעד קריב. אהלן חברים. אז מה, קודם כל, תספר לנו מה מחכה לנו הלילה בכנסת מבחינת הפרוצדורות, ומה המשקל של הדבר הזה שקורה בחוץ. אז האמת שהלילה בתוך משכן הכנסת יהיה די משעמם, מכיוון שלצערי התוצאה האגומה של שוד הקופה הציבורית כבר... כבר כתובה על הקיר. בכל זאת תהיה לנו לילה לבן של הצבעות. אנחנו ננסה להעביר אותו לא בשקט, למרות שזה רק הצבעות, כי את הנאומים עשינו. אנחנו נעשה הכל כדי להשמיע את הקולות מפה גם בתוך המליאה. עכשיו, למה זה חשוב? אני רוצה לומר לך שאני לא חושב שאי פעם בתולדות מדינת ישראל היה לילה של אישור תקציב עם עשרות אלפי מפגינים בחוץ. זה פשוט לא קרה. וזה קורה עכשיו מכיוון שהציבור כאן, הציבור שלא הגיע, מבין את הקשר בין ההפיכה המשטרית לבין התקציב הזה. אז בוא נדבר על הקשר הזה. תראי, אמרתי את זה היום מעל הדוכן. אריאל בוסו משס היה יושב ראש של הישיבה, והוא אמר, רגע, על מה אתם מפגינים? על ההפיכה המשטרית או על התקציב הערב? ואני אמרתי לו, אתה הרי יודע שמדובר באותו דבר. אתם הרי רוצים את ההפיכה המשטרית. לפגוע במעמד היועצים המשפטיים, להחליש את בתי המשפט, לדחוק לאחור את בגץ, למנות השופטים שמייצגים רק את המגזר שלכם, מסיבה אחת, כדי שתוכלו לעשות את מה שאתם עושים בתקציב הזה רק פי מאה. הרי מה, אתם סתם רוצים להחליש את היועצים המשפטיים? היום לפני כמה שעות, היועץ המשפטי של משרד האוצר שלח הודעה שההסכם שחתמו עם גולדקנופ על שי לחג של 2500 שי לחג, 2500 שקל לאברכי כולל, הסטודנטים לא יקבלו, האנשים שמקבלים הבטחת הכנסה לא יקבלו, אבל האברכים יקבלו עוד 2500 שקל. אז אמר אסי מסי, היועץ המשפטי של האוצר, לא בבית ספרנו, נחכה ונראה, באמת יש עודפים. עכשיו, למה הם רוצים את ההפיכה המשטרית? כדי שאנשים כמו אסי מסי יחשבו פעמיים להוציא את המכתב, הרי זה ברור. זה ברור שהם רוצים לקחת את תקציב המדינה ולשעבד אותו לסדר היום הקיצוני והלאומני שלהם. ובשביל זה הם עושים את ההפיכה המשטרית. ואני רוצה להוסיף עוד נדבך אחד, וזה ביצור השלטון. זאת אומרת, הם משתמשים בכל הכלים האלה גם כדי לקדם את האג'נדות הסקטוריאליות שלהם, וחלקן גם המושחתות שלהם, ולבצר את השלטון בכסף, בכסף שלנו. שיבי, שהולכים ומרסקים את החינוך הממלכתי, ומנגד מעצימים את החינוך הפרטי של מגזרים מסוימים, אז לא רק חושבים על עניינים של יהדות ותורה, הם חושבים על המצביעים שלהם בדור הבא. הם פשוט פורמים לאט לאט את כל המעגלים הדמוקרטיים, ואנחנו, אנחנו אלה שמבינים שיש קשר ישיר בין ההפיכה המשטרית למה ששלמה קרעי מנסה לעשות לשידור הציבורי במדינת ישראל, למה שהם מנסים לעשות ביהודה ושומרון, למה שהם מנסים לעשות עם הישיבות. תראה, מדובר פה באמת במתקפה רב חזיתית על הדמוקרטיה הישראלית. חזית אחת זה בית המשפט, החזית השנייה זה התקציב, החזית השלישית זה חופש העיתונות. איתמר בן גביר היום מתברר שהשר לביטחון פנים, זה שלא מצליח לטפל בגל הרציחות, הגיש תלונה במשטרה. שר המשטרה הגיש תלונה במשטרה נגד עיתונאי שחשף הדלפה, הדליף חומר שערורייתי שלו. את מבינה לאן הגענו? שר המשטרה מגיש תלונה במשטרה נגד עיתונאי. נגד עיתונאי, רודף עיתונאי. פשוט רודף. ויחה פתחו בחקירה. ויחה, כמובן, מיישרים קו. על מה? על דבר שקרה בכנסת. בכנסת, על הבניון... דיון, על דיון בתוך הכנסת שהעיתונאים צריכים שם. בניון שאמור ליהנות מחסינות, שעיתונאים צריכים ללכת שם חופשי כמו חברי כנסת. כמו חברי כנסת. זו הממשלה, זו ממשלה שתחריב את חופש העיתונות. זו ממשלה שתחריב בסופו של דבר את כל ההליכים הדמוקרטיים. ואנחנו פה בגלל זה. תודה רבה. חבר הכנסת גלעד קריב. תודה לאחורי, תודה לאחורי, על כל מה שאת עושה.